ערב טוב לכולם. הנושא שלי היום הוא בחינה של ידע בלדינו למבקשי אזרחות ספרדית, כמה תובנות. למרכז לחקר הלדינו כאן באוניברסיטת בר אילן הוענקה הסמכות מטעם שגרירות ספרד בישראל לקיים מבחן ידע בלדינו לישראלים, צאצאים של מגורשי ספרד, המעוניינים לקבל אזרחות ספרדית לפי החוק הספרדי החדש ששמענו עליו הרבה היום, המאפשר לצאצאי המגורשים לקבל אזרחות ספרדית על פי התנאים שקבעה ממשלת ספרד. מתי נדרש צאצא של מגורשי ספרד למבחן ידע בלדינו? כאשר אין בידיו מסמכים כגון רישום בפנקסי קהילה יהודית ספרדית כלשהי, כתובות, תעודות זיהוי, דרכונים של מי מאבותיו המעידים על היותו צאצא של מגורשי ספרד, או במצב שמבקש נושא שם משפחה שאינו ספרדי בשל נישואים מעורבי עדות בדורות קודמים. במצבים כאלה, הוכחת ידע בשפתם של מגורשי ספרד מאששת את היותו של המבקש צאצא למגורשי ספרד. מה במבחן? במבחן, שאלון שבו נדרשו הנבחנים לדרג באחת מחמש דרגות את הידע שלהם בלדינו בדיבור, בקריאה בלדינו בכתב רש"י, בקריאה בלדינו בכתב לטיני, בכתיבה בלדינו בכתב עברי, ובכתיבה בלדינו בכתב לטיני. מניתוח נתוני הנבחנים שמילאו את הטבלה שבדרגו את הידע שלהם באופניות השונות של השפה, עולה כי רוב הנבחנים דרגו את יכולת הדיבור בלדינו בין טובה מאוד לבינונית, ורק מיעוט מביניהם דרג את יכולת הדיבור שלו כחלשה. מעניין לציין כי מי שדרג את ידיעת הדיבור שלו כטובה לא בהכרח עבר את המבחן וההפך. נתוני דירוג יכולות הקריאה והכתיבה באות עברית. כאן אנחנו רואים קריאת לדינו באות רש"י, מצביעים על כך שרוב הנבחנים אינם יודעים קרוא וכתוב בלדינו בכתב עברי, ועוד פחות יודעים לקרוא לדינו בכתב רש"י. אלה ממש ספורים. הנה, כאן אנחנו רואים קריאה וכתיבת לדינו באות לטינית. ובכתיבה באות לטינית, מספרם של המדרגים עצמם כיודעי קריאה בלדינו באות לטינית גדול ממספרם הזעום של אלה היודעים לקרוא לדינו באות עברית. מספרם של אלה שהעידו על עצמם שהם יודעי כתוב בלדינו באות לטינית קטן יותר מאלה המסוגלים לקרוא, אך גדול מאלה שהעידו שהם יודעים לכתוב לדינו באות עברית. והנה השוואה. כלומר, מספר הנבחנים המעידים על עצמם שהם מדברים לדינו גדול באופן ניכר מאלה המעידים שאינם יודעים קרוא וכתוב, בין אם בכתב עברי ובין אם בכתב לטיני. כמו כן, נשאלו הנבחנים שאלות שהוסבו לצריכת תרבות ולנסיבות השימוש בשפה. האם ניהלו שיחה בלדינו? האם קראו עיתון בשפה? האם האזינו לתוכניות רדיו? האם צפו במופע, האם קראו ספר, השתתפו בחוג לדינו, שמעו הרצאה וכו'. רוב התשובות על שאלות אלה נענו בשלילה, והתשובה היחידה שזכתה למענה חיובי אצל חלק מהנבחנים הייתה על השאלה האם ניהלו לאחרונה שיחה בלדינו. אף כי גם על שאלה זו לא כל המבקשים להיבחן השיבו תשובה חיובית. לאחר מכן, הבוחנים ניהלו שיחה בלדינו עם הנבחן, ובו נשאל הנבחן בלדינו פרטים על עצמו, כגון מקום המגורים, עיסוק, מצב משפחתי, ידע בשפות,
השיחה כללה גם שאלה על מידת ההיכרות עם התרבות היהודית הספרדית בתחומי חגים, מנהגים, וכן שאלות על ידע גיאוגרפי וידע כללי מתחומים אחרים. בשלב הבא נשאל הנבחן על מילים בודדות, מילון, מתחומים סמנטיים שונים, כגון מלבושים, מקצועות, כלי בית, חלקי גוף ועוד. הנבחנים נתבקשו גם לתרגם ולהסביר כמה פתגמים בלדינו, וגם לומר כמה מילים בלדינו על תמונה שהוצגה בפניהם מעין מדרש תמונה. מי הם הנבחנים? הנתונים המתבססים על, מתבססים כאן על תיעוד פרטיהם של 50 איש שניגשו למבחן הידע במרכז לחקר הלדינו מאז החלו להתקיים המבחנים כאן בבר אילן. הנבחנים הם ילידי השנים מ-1927 עד 1993. מבדיקת גילם של הנבחנים עולה כי 20 הם ילידי שנות ה-50 של המאה ה-20, וזהו העשור שבו מספר הנבחנים הגדול ביותר. בבחינת קהילות המוצא. 34 הם צאצאי קהילות הפזורה המזרחית של מגורשי ספרד, דהיינו מטורקיה והבלקן, אחדים מהם מתפוצה משנית שאבותיהם מטורקיה והבלקן, 10 מצאצאי קהילות צפון מרוקו, ו6 ממוצא מעורב בלקני ומרוקני. מבין צאצאי הפזורה המזרחית, 1 ממוצא מצרי, 1 מצאצאי היישוב הישן בארץ ישראל, 1 מצאצאי קהילת מקדוניה, 1 מסרביה, 1 מארגנטינה שסבב מטורקיה, 2 מבולגריה וכל השאר מטורקיה. מבין צאצאי קהילות צפון מרוקו, הרוב מטנג'יר, ויש גם מטטואן 2, 1 ממליה ו1 מלראג'ה. היכן נולדו הנבחנים? 23 מהם ילידי ישראל, 8 ילידי מרוקו, 1 יליד מקדוניה, 1 מסרביה, 1 יליד מצרים, 1 יליד בוליביה, 1 יליד ספרד, והשאר 13 ילידי טורקיה. 10 מן הנבחנים נבחנו בחקיתיה, וכל השאר נבחנו בלדינו. 44 נבחנים עברו את הבחינה, ואילו 6 נכשלו. התרשמות הבוחנים. כל הרשמים שאלה מבוססים על תיעוד התרשמותם של הבוחנים. אין בדברים יומרה מחקרית, משום שהתיעוד של התרשמות הבוחנים לא נעשה בשיטתיות ובעקביות, ומשום שממילא אין די במספר זה של נבחנים כדי לבסס מחקר של ממש. אצל 16 מהנבחנים התרשמו הבוחנים שבלדינו שהציגו יש השפעה ספרדית בת זמננו, ואצל עוד כ3-4 נבחנים הבחינו בלדינו שהציגו גיוס מילים משפות אחרות. השפעת הספרדית בת זמננו נובעת ממקורות שונים. ראשית, אצל נבחני החקיתיה חשו הבוחנים בבסיס הספרדי הצפוי מכך שדוברי החקיתיה הושפעו כבר בראשית המאה הקודמת מן הספרדית בשל הקרבה הגיאוגרפית והפרוטקטורט הספרדי על צפון מרוקו. אך לא רק בקרב הנבחנים בחקיתיה הורגשה ההשפעה הספרדית. חלק מן הנבחנים ציינו שלמדו או שאינם לומדים ספרדית במכון סרוונטס, כפי ששמענו היום, ואצל אחרים נקרא השפעה ספרדית בשל מוצאה מדרום אמריקה, או משום שחיו כמה שנים במדינה דוברת ספרדית. מעט דוגמות שתועדו במבחנים להשפעה ספרדית בקרב דוברי חקיתיה, שימוש בעבר מורכב פסאדו קומפוסטו, כמו אדיצ'ו, שאינו כל כך נפוץ בלדינו מדוברת, מזרחית, הגיית חובנס במקום ג'ובנס, טנחר במקום טנג'יר. רק אצל 7 מן הנבחנים פגשו הבוחנים לדינו ילידית, נקייה מהשפעות של ספרדית או של שפות אחרות. 3 מהם ילידי שנות ה-20 וה-30 של המאה הקודמת, שנולדו בטורקיה או בבולגריה, ו4 אחרים ילידי שנות ה-40 וה-50, ש3 מהם ילידי טורקיה ו1 מהם יליד ישראל. המעטים, ילידי שנות ה-70, 80 ו-90, שנבחנו, הפגינו ידע בסיסי עד קלוש. ביחס לכמה מהם, ניכר שהתכוננו למבחן. אחד מהם, יליד 1985, סיפר שלמד בלמידה עצמית לדינו מספר הלימוד של משה שאול, והוא גם נסמך על ידע שיש לו בספרדית. נבחן צעיר עוד יותר,
שהפתיע, הוא יליד 1993. הוא הפתיע ברמת יכולת שיחה שלו בלדינו, יחסית לגילו הצעיר. הוא העיד על עצמו שמעולם לא למד לדינו בצורה מסודרת. כמו כן, גם לא למד ספרדית קסטיליאנית, ועל השאלות המוסבות למידת צריכת תרבות הלדינו, כגון קריאה בספר, בעיתון, הקשבה לרדיו וכולי, השיב בשלילה, ורק העיד שהוא מנהל עם סבתו, יוצאת טורקיה, שיחות בלדינו בתדירות של אחת לשבוע בערך. הייתה לו יכולת טובה לנהל שיחה בלדינו, גם אם בהיסוס מה, ואילו התחביר במשפטים שהפיק היה חלש. כמה מן הנבחנים, בעיקר אלה משנות ה-50 וה-60 לחייהם, הביאו התרגשות עצומה בעת המבחן, מעצם הדיבור בשפה שעורר בהם גל של נוסטלגיה. את זה גם ראינו היום באיזשהו סרט שצפינו בו היום. ובכך הביאו כמיהה לשפה המסמלת בעיניהם, כפי שאחדים העידו, את דור הסבים האהוב או את המוצא הספרדי שהם גאים בו. הכישלונות. מעט הכישלונות במבחן, 6 מן הנבחנים מתוך 50, נבעו מהתמצאות קלושה מדי בשפה בשני מקרים, ובשאר המקרים השתלטות מוחלטת של ספרדית שבלעה את הלדינו, ובמקרים מסוימים חלק מהם אפילו לא ידעו להבחין כלל בין ספרדית ללדינו. סיכום. ניתוח הנתונים של 50 נבחנים נותן תמונה מעניינת מכמה בחינות. קבוצות הגיל הגדולות והמשמעותיות ביותר מבין הנבחנים היא של ילידי שנות ה-50 וה-40 בסדר יורד. רובם ילידי הארץ, כמה מהם ילידי טורקיה, אחד יליד סרביה ואחד יליד מרוקו. מסקרן להמשיך ולעקוב ולאסוף נתונים מנבחנים נוספים, אם יהיו בעתיד, כדי לראות האם זה מקרי או אכן רבים מן הפונים הם ילידי עשור זה. ההיגיון מצביע על כך שרוב המבקשים להיבחן יהיו ילידי שנות ה-50, שהם כאלה שעדיין שמעו או שומעים לדינו במשפחה. אמנם לא כולם דוברים ברמה ילידית בעצמם, אך הם בגיל שבו הלדינו נכחה ואולי עוד נוכחת בחייהם. הידע הילידי הנקי מהשפעות ספרדיות ושל שפות אחרות נמצא אצל המבוגרים ביותר מבין הנבחנים, ילידי שנות ה-20 וה-30 של המאה הקודמת. אמנם זו קבוצה קטנה, 3, מתוך קבוצה לא גדולה של נבחנים, 50, אך גם בממצא מצומצם זה מאשש את מה שידוע, שדוברי לדינו ברמה ילידית ממש אפשר למצוא בעיקר בגילאי 70-90. 3 מן הצעירים יותר שהציגו שפה יחסית ילידית נולדו בטורקיה, ורק אחד מהם נולד בישראל. גם זה נתון מעניין, המעלה את השאלה האם יש סיכוי למצוא לדינו ילידית בשיעור גבוה יותר בקרב ילידי טורקיה מאשר בקרב ילידי ישראל בני אותו הגיל. לפי הסרט של היום אולי לא. וכן מעניין לחקור את הסיבות להבדל בין שתי הקבוצות אם אכן יבוא לידי ביטוי במחקר שיטתי בקבוצת נבחנים גדולה יותר. מספרם של ילידי שנות ה-70 עד ה-90 מצומצם ביותר כצפוי במקרה של שפה שאין נולדים אליה עוד ילדים. מהמעטים שנבחנו הציגו ידע מאוד בסיסי בשפה, והמעטים מביניהם שיכלו להציג רמה קצת יותר גבוהה של השפה היו בעלי ידע בספרדית ואו כאלה שלמדו והתכוננו לקראת המבחן. ובכל זאת עולה השאלה, מה לילידי שנות ה-70 ואילך וללדינו? האם יש לראות בהתעניינות וברצון להיבחן איזו מגמת התעוררות של 7 צעירים להתחברות אל הלשון היהודית של אבותיהם? אף כי כך היינו רוצים שיהיה במסגרת המאמצים הנעשים במרכזי הלדינו ומטעם הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, לעניין את הדור הצעיר של צאצאי המגורשים בשפה ובתרבות של אבותיהם, מתקבל הרבה יותר על הדעת שהרצון לאזרחות ספרדית שתאפשר עבודה, לימודים ותנועה נוחה באירופה היא ההנאה, המוטיבציה, להתחבר שוב אל לשון ההורים או הסבים. יחד עם זאת, ייתכן שהחוק הספרדי עוד יתגלה כמייצר את אותה הנאה שרבים מאיתנו מייחלים לה, ההנאה, המוטיבציה, להעמיק את ההיכרות עם הלדינו ועם תרבות דובריה, בקרב הדור הצעיר של הצאצאים. תודה רבה.